אל תדאג, אנחנו לא הולכים לעשות לך חיים שכאלה. מה שכן, עניין אותנו לדעת מה שהחבר'ה חושבים עליך, ולכן יצאנו לשאול אותם. הפגישה הראשונה עם דורון? אני לא זוכר. בכל הכנות, אחותך. כשהוצאתי את דורון מיולדות בסורוקה, הוא נראה כל כך שקט ורגוע, יפה ונחמד. רגע הלידה שלך היה רגע מופלא, מקסים, שמחתי להיות אחרי זה. פתאום ראיתי לידי במיטה הקטנה איזה תינוק, ארוך, דקיק, ואלוהים ישמור כמה שאתה היית מכוער, זה היה משהו מזעזע ומדהים. בעיקר האזור של האגן, תימור באזור האגן. תעזור. ראיתי את דורון, והוא תמיד, הוא הסתובב בגדוד עם מין הבעה כזאת משועשעת וכאילו ממתיק כזה סוד. וזה מאוד עניין אותי, ואחרי זה התברר שהוא תמיד המתיק את אותו סוד, רק כל פעם עם מישהי אחרת. זה מאוד משך אותי. בא בן אדם אלינו, בצערות ארוכות. הופתענו מי הבן אדם הזה. גבי אמרה שהבן שלה הגדול זה דורון. אז הפגשנו עם בן אדם מלא תקווה, מלא אושר, ורק מחייך. ואז היה עם סיגריות. הייתה לי הרגשה של איזה חיבור כזה, משהו טרנס-אטלנטי. טוב, מה שמשך אותי אל דורון במפגש הראשון היה שהוא היה פשוט דפוק. זהו, אני מאוד אוהב אותו. בעיקר בגלל הסריטות. זהו, בואו נתקדם. איש של אנשים, הרבה אנשים. באינסטינקט כאילו הייתי אומר, דורון הוא בן אדם של אנשים. לי זה די ברור. דורון הוא איש של מכוניות, מרחבים ואנשים, לנסוע באוטו במרחב הפתוח עם כמה חברים טובים. מה יכול להיות יותר כיף ונעים? דורון הוא איש בעיקר של אנשים, ובעיקר נשים. דורון הוא יותר איש של אנשים, אבל אנשים מסוימים מאוד, אנשים קדושים. דור איש גם של מרחבים וגם של אנשים. זה תלוי במצב רוח. לפעמים צריך לברוח, לפעמים צריך קצת להתקשקש. אני חושב שאיש של אנשים. בואו נתקדם. אם בינתיים כל הזמן הזה הוא לא הפך לצמחוני, אז בשר. דורון היה בשבילו הולך הרבה קילומטרים, זה סטייק טוב, אבל זה בתנאי שהוא משלם. אם מישהו אחר משלם, אנג'ל או איזה איש עסקים גדול, אז הוא היה הולך יותר על השרימפסים ועל התמנונים ועל השבלולים. אקזוטיקה. יש בשוק בבאר שבע איזושהי עוגה שהיא בעצם פרי דמיונו של דורון, קוראים לזה מילפה, זה עוגת 1000 השכבות. הוא מספר לי עליה כבר 15 שנה, לדעתי זה עוד לא קיים. אני מוכן לנסוע עד באר שבע להביא עכשיו את זה, רק בשביל להוכיח שזה עוד סיפור שהוא בדה ממוחו. בשביל בשר על צורותיו השונות. דורון הכי אוהב בשר מושע. דורון, זה הבשר! התשובה הטריוויאלית זה זה בשר. אבל זה כמובן לא נכון. כי למעשה דורון ניסה רחוק לכל ארוחה שמחולקת חינם. בואו נתקדם. אוקיי, לדעתי דורון ייקח להיבודד את האייפון שלו, מנגל, אולי תמונה של בר וגול. דורון ייקח להיבודד בקבוק וויסקי וגוש של אסדו ואת האייפון שלו. כלב, ג'יפ, ואותי כמובן הוא ייקח.
סירה עם מנוע, את האייפון שלו. אותי? כן, דורון, אותי תיקח, קח אותי מפה. זה פשוט. תנ"ך, נבל ומחרשה. סתם, לפי מה שמספרים לי, אז אייפון, מטען לאייפון וכרית. כדי לשים את האייפון מתחת. אלון של הקיבוץ. מגבונים. וקופסת גפרורים. אייפון, אייפד ו-GPS. בואו נתקדם. כמו נהר שזורם בשקט ובבטחה אל הים. אני חושב שדורון היה סוס. למה? כי בר תמיד רוכב עליו. דורון בשבילוי הוא כמו חיבוק ענק, חם ומכיל. אני רציתי להגשים פה הרבה חלומות. אחד החלומות זה הסוכה הזאת, שאנחנו יושבים מתחתיה. בא דורון, גזמנו ענף מרכזי, יצרנו פינה בתאנה, תקענו 4 עמודים, 4 למעלה, רישתנו, שתלנו שתילי ענבים, בתוך כמה שנים התגשם החלום. דמות טלוויזיונית, יש דמות טלוויזיונית שנכתבה על דורון בעצם, זה ג'רי סיינפלד ודורון הם חברים ותיקים, וכל הדמות של קרמר זה בעצם על חוויות שקרו לדורון. אבא שלי הוא כמו סופרמן. לדעתי דורון יהיה חזיר. כי הוא איך שהוא אוכל את העוגה, הוא כל הזמן לא משאיר לאף אחד. עוד כזה. ישו הנוצרי. טוב, בוא נתקדם. מדורון הייתי מעביר לעצמי את הביטחון, את היכולת לזוז כמו שהוא זז, איך שהוא שר, עם זה הייתי עושה קריירה, וכמו חלקכם מכירים, דורון בעיקר את הרצון שלי להיות שחקן כדורסל שנבלם אחרי 1.70 מטר. הרצון הזה היה עד 1.70 מטר, שם הוא נעצר, אבל דורון, אם היה לי את הגובה שלך ואת הכוח שלך ואת הביטחון, הייתי לפחות ג'ימבו. הייתי לוקחת מדורון את הסבלנות הרבה שלו ואת הכישרון המוזיקלי, לשיר בלי לזייף. וככה. לי לא אכפת, לי דווקא די נעים, לשיר באוזניכם את השירים הכי קבועים, ולהתייצב בפני האלוהים עם 2 גומות של חן ועם 6 מיתרים טובים. תכונה מדורון שהייתי לוקח אליי זה היכולת הבלתי נדלית שלו לעשות לעצמו פרצופים במראה במעליות. את התכונה הזאת של לגרום לאנשים להרגיש נוח וטוב. תכלס אני מעריץ את היכולת של דורון להתחבר או לתקשר עם כל האנשים, לא משנה מי, מה, באיזה סיטואציה. פשוט מעריץ את היכולת הזאת שלו. ואני יודע שזה משהו שעבר מאבא לבן, אז מעניין אותי אם זה יעבור גם לדור הבא, לבר.
הייתי לוקח מדורון את שלוות הנפש. את השמחה, את הספונטניות, את היכולת שלו ליהנות מהרגע, בלי לחשוב יותר מה קורה מסביב. בקיצור, להיות לא אחראי כזה, אבל לפחות שנהנה מהחיים. או שאני הולך איתו במועצה האזורית או מה, אז כל הבנות מפנות את המבטים אליו, אליי לא. היכולת הזאת להרגיש נוח בכל מקום שדורון נמצא, בכל מקום שמגיע אליו, זה נראה כאילו הוא כבר מכיר את המקום, כאילו זה הבית שלו, וכאילו הוא כבר מכיר את האנשים, גם אם זה הפעם הראשונה שהוא נפגש איתו. דורון בן אדם שמלא תקווה. איך אתה רוקד? צריך לשמור על חיוך. בואו נתקדם. אות הזוי. זה מאמא שלי, שמתקשים לעשות משהו ומצליחים, אז אמא אות הזוי. וזה הוא הכניס לעבודה שלו, לחבר'ה, והם כולם אומרים את זה, כשמשהו הולך פתאום. יאללה, בואו נתקדם. אתה הבנת את זה, דורון קילי? הפנמת? שמעת? הבנת? אז מה עוד נגיד? בקיצור, דורון, אוהבים אותך, מזל טוב. Without a reason why, love as if you were a child. Smile no matter what I tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal weight of tears. Light that slowly disappears.